ברשת. התרגשות גדולה, בעיקר בברוקלין, אבל זה כמובן משפיע על כל היהדות החרדית. לראשונה מונתה שופטת חרדית לבית המשפט. בואו נראה קטע מטקס ההכתרה, ואז נתקן איזשהו נתון היסטורי. אז כן, ראינו את ליפה שמלצר, הזמר החסידי הידוע, מבצע את ההמנון האמריקאי בטקס ההכתרה שלה לשופטת. זאת הגברת שראינו שם ששמה ככה את היד. שימו לב שבעלה לידה, לא יודעים, רואים את זה, לא ממש מתחבר לקטע של לשים את היד כמו שהם נוהגים באמריקה. היא אימא לשישה ילדים, עורכת דין עד לאחרונה, מאוד מצליחה בתחום הנדל"ן. מה מטורף. היא גם פתחה איזשהו ארגון שנקרא עזרת נשים, שמסייע במקרה חירום לנשים, דווקא על ידי נשים, והיא אומרת שהיא מתכוונת להמשיך לעזור גם בתפקידה כשופטת. רק נקודה אחת שצריך לציין, היא לא השופטת החרדית הראשונה, כי הרבה שנים לפניה הייתה לנו את דבורה השופטת. בהחלט אפשר לומר שהיא ממשיכה את דרכה, עושה כבוד גדול, ונקווה שתצליח. רגע, יש לי שאלה אליך, ברמן. כן. יש איזשהו קטע אחד, אני בתור עורך דין אמריקאי גם שנים, גם הייתי שופט שנתיים. כן. אני זוכר במשפטים שם בארה״ב שכשעולה עד, משהו מאוד פשוט שכולנו מכירים את זה מהסרטים, הוא שם יד על ה-Holy Bible ונשבע. מה היא עושה במצב כזה? זה נורא נורא מסכים. היא אומרת, אסור, אסור, נשאלתי שם. לדעתי אין שום בעיה. כי זה על הברית החדשה, לא? גם ההלכה, לא, ודאי שלא על הברית החדשה, אם היא לא מחויבת. לא, היא יכולה להישבע בברית החדשה שלהם, היא יכולה, מה אכפת לזה? אבל היא בטח גם שמה, וזה ככה. לא, היא יכולה להישבע בפועדו. השאלה היא הרבה יותר גדולה. השאלה היא איך היא יכולה בכלל לשפוט במערכת חוקים שהיא לא תורתית. בדיוק. אבל חלק מהחובה שלנו בתורה זה לנהוג כמנהג כל מדינה ומדינה. לפי חוקי המדינה. דין מלכותא. דינא דמלכותא, דינא ב... יפה, אלירז. ברמן, תגיע לשיעור הערב. וקודם הוא נזף בך, אלירז. ולכן היא בהחלט יכולה לעשות את מה שהיא עושה, ואנחנו בטוחים גם שתיקח את זה למקומות הנכונים. אגב, שופטים, לא רק בארץ, גם בחו"ל, משתמשים הרבה באמת במקורות תנכיים וכו', היא ודאי תוכל לעשות את זה כמו כולם. כל הכבוד שהיא הצליחה להתברג. ג'קי, רצית לומר מה? סליחה, דודו, שקטעתי אותך, בבקשה. לא, אני אומר, כל הכבוד באמת, שאישה הצליחה להתברג ולהגיע למעמד הזה שם, כי זה נראה לי לא פשוט ברמן לעבור את כל הרבנים וכל החבר'ה. תשמע, אני תרמתי לה קצת, תמכתי בה, וזה מסתדר.